מה קורה אנשים, ברוכים הבאים לפרק חדש. היום אנחנו משחקים במשחק אימה בשם The Hitman. ראיתי אותו גם בסטים, גם קראתי באחד התגובות שמישהו המליץ עליו, לא שמעתי עליו אף פעם. ראיתי אחרי זה קטעים ביוטיוב, נשמע מפחיד, נראה מפחיד, אבל לא ראיתי יותר מדי, בגלל זה רציתי לשמור לעצמי. אז בואו נשחק, יהיה מאוד מעניין. מזמן לא שחקתי משחק אימה ממש ממש טוב. Who do you want to play as, mother or father? בואו נשחק mother. Okay, we regret to inform that your daughter Virginia has gone missing. No need to come here as we have a full staff looking for her. You would just be in the way. Dr. Henry Hummer. Okay. Whoa! זהו? לא מתחילים? Okay. Okay. Hello? מישהו שם? מה זה? וואו וואו וואו, איזה רעש עושה מעבר, כמו שהוא לא פועל כל כך. וואו, הלו? מישהו כאן? אם כן, אל תופיע בבקשה. לא נראה לי שאמור להיות קטע מפחיד או משהו כזה עכשיו לפחות, במיוחד שיש עוד אור. אוקיי, כנראה זה לדלת הפרחונית היפה. זהירות, אפשר להחליק. כמה יהיה מצחיק אם אני באמת יחליק? או, יש פה ספרים. או, טדי! או, מיטה. או, פאקינג שיט! או מיי גאד! או מיי גאד! לא. לא. לא! לא! מה זה? אני שנתחבא שם. אוקיי. אוקיי, עכשיו אני מתחיל להבין איך המשחק הולך להיות. או! זהו? אוקיי, זה מתחיל להיות מפחיד, ממש ממש מפחיד. סתם, זה לא מתחיל, זה כבר מפחיד. הבנתי שזה כמו סלנדר כבר. Open journal. Community group is over. I'm not sure who thought having insane people entertain each other was a good idea. Surprisingly, everybody was there today. Nobody killed themselves. That makes it a good day. כן. Somebody cried today, but somebody always cries. Today's goal is to keep myself distracted and try not to think of new ways of killing myself. I told them I'm past it. Been there, done that, I said. But they didn't think it was funny. גם אני לא. באמת, מה אנחנו אומרים לעשות? מה המטרה בך במשחק? מה זה, למצוא חלק מהיומן או משהו? וואו. של המפתחים, לא? כן, special things. אוו, game mechanics. נייס. קרדיטס. אוהו, אי לייקי לייקי. אוקיי, עד עכשיו אני אוהב את הרעיון. עכשיו זה נחמד ביותר. לא מציק לי יותר מדי. קצת זיוף? לא! לא! כדאי שאני אברח. כדאי שאני אברח. אוי, תא מרופד, איזה יופי. תמיד אוהב תאים מרופדים, ככה אי אפשר להיפגע.
היי כבר, נעבור מעצבן. אוקיי, פשוט העניין זה לא להסתכל אחורה, ככה אני מבין. כמו בסלנדרמן. ואני שומע את הדפיקות של הלב שלי, שזה בכלל לא טוב. כי בוא נהיה כנים, זה באמת הלב של... או. אוקיי. או. איכס. לא. I don't like it. אני אסתכל במראה. לא שיש מראה, אבל בסדר. הייתי סקרן. דף. יס. מה זה היה עכשיו? או. זה רנטגן. אוקיי. עד עכשיו הכל בסדר. אני די שורד. שזה אומר הרבה, אבל אני די שורד. אני חושב שאני אשרוד. כן, לא נראה שיהיה לי בעיות. לא, לא כל כך. What the fuck? מה זה היה? עוד אחד. כמה אני אמור לאסוף בדיוק? טוב, תגידו לי את כל היומן. שזה לא נראה לי הגיוני, אבל בסדר. איזה מוזיקה דרמטית הוא עושה לי. באמת שאני לא יודע איך להמשיך מפה. הייתי פה, או שהייתי, אני חושב שהייתי פה. אני כבר לא יודע לאן אני הולך, באמת שאני לא יודע. לא אני צריך לשם. לא, אין פה כלום. לא נראה לי שאני אהיה פה. לא נראה לי שאני אהיה פה. לא נראה לי שאני רוצה להיות פה. לאו? לא תודה. או מיי גאד! לא תודה, לא תודה. לא תודה. או... תודה לך על המוזיקה. או מיי פאקינג גאד! סייה. או, זה לא דרך טובה לעשות בשירותים. השירותים נקיים יחסית למקום מסריח כזה. פה כלום? רגע, מי חושב לנגן את כל המנגינות האלו? אני אומר לכם, בסוף יש איזה טריק שאני לא קלטתי עוד עליהם, כי נראה לי שאני הולך כל הזמן במעגלים. שם משהו? או... הייתי פה כבר. בהחלט הייתי פה. מה אני אמור לעשות? פה זה לא ראיתי עדיין. כאילו ראיתי אחד כזה, אבל לא פה. כך שזה מה זה משתנה? מקווה שזה לא משתנה. אוקיי, תא מרופד. הייתי פה כשהסתכלתי על שתי תאים מרופדים, אז אני כבר מתחיל לחזור איכשהו אחורה. או, this isn't real. אוקיי, פה אני לא הייתי כבר. נראה לי שהייתי קולט את זה. אוקיי, לאט לאט. עדיין לא קלטו אותי. זה החלק המטריד אותי, זה מה שמטריד אותי. שעדיין לא נתקלתי חוץ מהפעם הראשונה שזה ממש על ההתחלה תפסו אותי. לא. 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 זהו? או, זה לא טוב, זה מחזור, זה לא טוב. מה זה פה? שתיים. איכס. איכס.
פה לא הייתי. זה בטוח שלא הייתי פה. זה היה שולחן, אבל כל החדרים נראים אותו דבר. הנה, יש שם משהו. פתח את הדלת! מה עוד? אומייגאד. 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 לאן אני הולך? What the fuck אני אמור לעשות פה? איך אני הגעתי לפה בכלל? מה זה? זה מעניין. זה מעניין, חבר'ה. עד עכשיו המשחק מאוד מעניין. חשבתי שהוא יהיה די פשוט, אבל ברור שהוא... לאן הגעתי? זה שווה את זה? לא? ממש לא שווה את זה. אוקיי, בואו נעלה למעלה. Box of matches. למה אני צריך box of matches? מה, אני שורף מישהו פה? אני אשרוף את המחשפה הזאת? אני לא יודע מי שתפסה אותי קודם. מוזיקה באמת אוהבת לנסות, כאילו, אוהבת לנסות לפחות להלחיץ. שלא יוצא מזה ממש. Oh my god, לא, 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 לא. זה צובח לי. damn it, אני לא רוצה. Please don't. Please don't, שלא רק יהיה jump scare, שיהיה הכל לא רק jump scare. מה? כן? Hello? הייתי פה, נכון? אם הייתי פה, אז אני מעדיף ללכת לפה. די. פליז. לא, לא תודה. שכן, יש פה באמת אותו אחד. דרך אגב, אני לא מבין מה זה כל ה... פאקי שיט! איפה... מה דה פאקינג הזה מגיע? פשוט כאילו מחכה שם? אולי אני צריך לעשות משהו עם הבוקס של מאצ'ס? מה הוא עושה? הלו! אוי גאד, זה היה מפחיד. טוב, מקווה שנהנתם מהפרק הזה. לא יצא לי לסיים את המשחק הזה, אני אעשה לשחק בו עוד. כבר ידי דמעות. היה נחמד, היה מפחיד, זה היה קצת שונה במשחקים ש... יש משחקים שהרבה דומים לזה, כן? כמו סלנדר. אבל לא יצא לי לסיים אותו. מקווה שנהנתם, תראה בפרק הבא. ביי.